בעיר אהבה. כתבה ריקי זקן. טיילנו, אני ואריק, בעיר אהבה. לא תאמינו, יש עיר כזאת, קרובה. אני ואריק לא ידענו אם רעה או טובה. עמדנו, אני ואריק, בכניסה לעיר אהבה. איבדנו, לא יודעים בדיוק מה שהרגשנו. לא מבינים כל כך לאן הגענו. ונכנסנו. צבע השמיים השתנה, שנינו הבחנו. הכל זוהר יותר ומעט נבעלנו. את השפה בעיר בקושי הבנו. אני ואריק בעיר אהבה טיילנו, צוף מתוק טעמנו. וכשהבטן כאבה, ספרו את הפרפרים, אמרה הדבורה הטובה. אני ואריק ספרנו. ספרנו פרפרים, טיפסנו ההר גבוה, ספרנו כוכבים, בעיר האהבה צעדנו. לרגע חשנו, זה רק שנינו, אנחנו כאן לבד, ומי יציל אותנו אם נמעד? אני פחדתי, גם אריק פחד, למרות שהוא לא אמר, היה לו מעט קר. והתקרבנו. והתקרבנו עוד. אני ואריק בעיר האהבה טיילנו, והתקרבנו. שיר זמזמנו, אנחנו לא לבד, מהר מאוד הבנו. באו כולם, מכאן ומשם, הביאו פרחים, הביאו ממתק. ולי ולאריק הם גילו סוד ענק, עיר האהבה היא עיר הקסם, החזק. הקסם פותר כל מכאוב, כאשר לא פוחדים לאהוב. טיילנו, אני ואריק, בעיר האהבה. לא תאמינו, יש עיר כזאת, קרובה, והיא טובה, טובה.